מסע חיי מאת סיגל מגן. הלכתי במדבר 20 שנה. זו הייתה דרך מאתגרת ושונה. זה היה פסק זמן. היה לי מן במידה מספקת למלא צרכי נתינה. ועכשיו יש בי מנגינה אחרת, ואני מבינה שאני בוחרת להרחיב את גבולות האתמול. יש בי בשלות ותבונה מוארת, ואני יוצאת להלך במשעול. אני יודעת שיהיו אתגרים בדרך, אך יש לי מצפן פנימי. אני לוקחת שק ניסיון. אני לוקחת איתי את עצמי. אני לוקחת תקווה ושקט. אני לוקחת אש של תשוקה. אני לוקחת סקרנות בוהקת של ילדה שרוצה הרפתקה. את נעליי אני נועלת ומחייכת חיוך בוטח. זה הזמן להמשיך במסע, מסע חיי המתפתח.